אנחנו נמצאים פה לא מבחירה שלנו ולא מרצון שלנו לעמוד בחוץ ולהפגין בחוץ. הסיבה שאנחנו נמצאים פה כי הקהילה סגרה את הבית כנסת שלנו, היא סגרה את הבית שלנו, היא סגרה את המרכז הקהילתי שלנו, היא סגרה את המקום שבו יש לנו את החיים הגשמיים ואת החיים הרוחניים. ברוך השם, בשנים האחרונות הרב אבי באומל ויחד איתי ואני ביחד איתו, ונמצאים פה ברוך השם ומנהלים ביחד את החיי קהילה היהודית פה, ונותנים חיים יהודים לכל יהודי ויהודי שצריך, אם זה בשיעורי תורה, אם זה באוכל כשר, אם זה בתפילות, אם זה בכל עזרה וסיוע, תפילין, מזוזה שיהודי צריך. וכרגע לצערנו, בגלל תאוות בצע של כסף של הקהילה, הם הלכו וסגרו את הבית כנסת. זה בושה וחרפה שמצב כזה הגענו, שהקהילה סוגרת בית הכנסת בשביל תאוות בצע, בשביל מחיר אסטרונומי שבקשים בשביל כסף. ולכן אנחנו פה בשביל להפגין ולומר לקהילה, לא עוד, הבתי כנסת לא עשויים בשביל ביזנס, הבתי כנסת לא עשויים בשביל לפרנס משפחה, אלא בית כנסת עשויים בשביל להתפלל ובשביל לפתח חיי קהילה יהודית. ולכן אנחנו פה בשביל להפגין, ואנחנו פה בדרישה נחרצת שאנחנו רוצים שיפתחו את הבית כנסת בחזרה ולתת לנו להתפלל שמה באופן מיידי. ופנינו כמובן ולעשות זה בדרך השלום ולא בדרך המחלוקת, ולא בדרך בכוחנית, אלא בדרך חוקית, ואנחנו דורשים מהם שוב לפתוח את הבית כנסת באופן מיידי. שנובני פיינסטוק. ניבה ברלישמה שבביץ' תישה איתותאי נזב נונץ' יסטש מתו פוניבה שגמינה וזנניו ז'דובסקי איזאז'ון גמינה תו יסטדאוש יעקובוביץ' און זמקאו סינגוגה ואיתו באו נשם דום, איתו באו נשם דום עוד ליטווי, איתו באו נשם צנטרום קולטורי, תם יש מי סקטורי מודלימה, תם יש מי סקטורי סגרומזמה צוג'יניניה, תם יש מי סקטורי סממה נשת דושאי נשת סרצה, תם מי קושרני את זיינים, תם מי לקצה תורי, נעוק התורה, איתם רובים שיסקי ז'צ'ה קטורי קשדה ז'ית פוצ'בוי נספויים ז'יצ'ה. יג מובי המסטש מתותאי, ויזניאז נשם ובור, אותו יסטק גמינה זרובי אותו לפיניינצה זמקאו הסינגוגה איתו יספסיד שבסינגוגה יזמקנטה בו גמינה פוצ'בויין חצון פיניינצה קטורניה פוצ'בויין אותו איקושסטויון נרחומושצ'י ספציאל לסינגוגה לפיניינצה איתו יסברזו סטיד לגמינה איתו נתן קטורניה נחצון יסטש מתו יסטש מתו ומגמה מפרוש בדוגמיה שבאותפוז'יץ' סינגוגה ספבותם ישבדת שנם נשם יסטש במודליץ' סמתו קונטנובץ' מודליץ' סוג'יני נאיזרוביץ' נשה ספורים ז'יצ'ה פטורי מיאליש מתו אסטטני כלכלת רזם רבין אבי באומל יא מה מפרוש בדוגמיה שבאותפוז'יץ' פתיח פילה אוטפוז'יץ' ג'וי סינגוגי שקשדה מושה פשש יקששניה חוג'ילי דו סינגוגי צוג'יני ג'נקוי. Good evening. It is with a heavy heart that we are standing here before you protesting our rights as Jews to pray in our synagogues in Krakow. Rabbi Gerari and I have been working, Rabbi Gerari for 10 years, and I for 6 years, we have been working to build the Jewish community. We have been working to unite the Jewish community. We have been working to inspire people to come to pray. We have been working to teach Torah, to teach Jewish values, to be as most inviting as we can. And unfortunately, all this while, we have had official Jewish community headed by Mr. Yakubovich and the Vice President Helena Yakubovich, his daughter, who have been an obstacle. They've been against us, and we tried to keep it quiet because it's not very nice that Jews tell the world that we're fighting with each other. But when they close the synagogue doors and don't let us pray and don't let us go inside to retrieve our own Sefer Torah, we say the buck stops here. We have to come out, we have to call upon the Jews of the world and the people of the world and the Jews in Krakow and the people in Krakow to come and join us in saying this is enough. It is a shame, it is an embarrassment for the Jewish community that we are not allowed to pray in our own synagogue.
We, the Jewish community that are here, we see this as a house of worship. Mr. Yakubovich sees this as a piece of real estate. And you don't, Jews don't use synagogues as real estate to make money from. We use synagogues to pray and to be inspired and to be peaceful. So we decided to, we are forced to make a peaceful protest, to come here together, to tell the world that we will no longer stand for our rights as Jews to pray in our synagogues, to be trampled on by the head of the Jewish community. We have enjoyed a close relationship with the non-Jewish community of Krakow. We work together to build Jewish life, and we appreciate that, as well as in Poland. But today, we struggle within our own ranks, with our own community, because there's one family who for years have controlled the real estate and all the buildings and all the synagogues, and they somehow let us pay a lot of money. Rabbi Gurari had paid a lot of money just in order that Jews could pray in the synagogue. And when it got to the point that it was too much, they shut our electricity, they shut our water, and they finally bolted us out and prevented us from entering inside with masked armed guards. That is enough. It is time for us to protest, and it's time for us to demand from Mr. Yakubovich to open the doors once again, to let us come inside to pray, and to open the doors of the official Jewish community. Show us some transparency. Show us what's happening with the funds of the Jewish community so that we can understand what is happening to all this money that people, tourists, are paying to go into synagogues. Where does that money go? I tell you, it doesn't go to Rabbi Gurari. It doesn't go to Rabbi Baumel. It doesn't go to the Jewish community. I don't know where it goes, and it's time we find out. So let's march and protest.